אימא שלנו, שתמיד יודעת להיות שם בשבילנו, ברגעים טובים ומרגשים, ברגעים הקשים ביותר, שתמיד שומרת עלינו ומכוונת אותנו לדרך טובה עם מבט לקדימה. אימא שוויתרה לעצמה ועל עצמה בשבילנו, אימא צנועה, ואימא ששומרת על אבא למרות הכל. האמא, שמרי על עצמך, המשיכי להיות כפי שאת, תהני מהקיים, את יכולה להיות אמא גאה. לאמא היקרה שלי מזל טוב, ליום הולדתך, איחולים של אושר, בריאות, נחת, חיבוקים של אהבה. רגע, עכשיו אני צריכה כבר משקפיים. האותיות יותר קטנות. אמא יחידה ומיוחדת, כי אין בעולם כולו אמא כל כך טובה. אמא מחזקת, אמא מקשיבה, אמא מפרגנת, אמא דואגת, אמא מסורה, אמא מוותרת, אמא תומכת, אמא אחראית, אמא נותנת תקווה. אמא מנסרת עצים, אמא מסדרת ברזים, אמא תופרת, אמא מזמרת ואמא כותבת. בשביל זה אנחנו גם יודעים לכתוב. אז זהו. אז תודה רבה. אין בעולם כולו אמא כל כך טובה. תודה רבה.